שלום, סגור פה? סגור המוזיאון? רק תערוכה פתוח, המוזיאון סגור. אוקיי. ואיזה תערוכה? של בנאי. בנאי?
שלום. תגידו עכשיו, יש יציאה בצד השני? כן. תודה.
סגור.
علي علي ملائكة تشتغل. תגיד לי שאתה מתחיל.
עדיין לא סיימת, זה בסדר, סדרו את זה? איזה סיפור? אז יאללה, תעשה את זה עכשיו, לא נו. Thank you.
Yeah, I'm not going to do it.